שורה ארוכה של מבצעים מצפון הרצועה לא הספיקו כדי לסיים את המשימה ויהיה צורך במבצעים נוספים. אוגדה 162 מעמיקה את האחיזה לאורך קו החוף של מרחב רפיח, חיזבאללה ירה מעל ל-100 רקטות ומאיים על כל יושבי הצפון וצהל מתכונן להקמת חטיבה חרדית לוחמת. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את 252 למערכה להגנת ישראל המבצע הקודם בשכונות זייתון וצברה אותו הובילו חטיבות כרמלי ו-679 הסתיים רשמית ב-4 ביוני מבצע נוסף הסתיים רשמית ב-13 ביוני לא פורסם מתי זה החל, כנראה ימים בודדים לאחר שהקודם נגמר. הסמיכות בין המבצעים הגיעה לאחר שהמחבלים שברחו מדרום העיר למרכזה וצפונה מהר מאוד שבו דרומה לסליקים ותבעי מנהרות שלא נמצאו וארגנו מחדש את ההתקפות נגד הלוחמים לאורך ציר בארי. המבצע הזה במהלכו שתי החטיבות הוחלפו בחטיבות אלכסנדרוני והזקן ומיד לאחר מכן יצאו לרענון הוביל לחיסול עשרות מחבלים והשמדת עשרות תשתיות טרור למרות ההצלחה המבצעית עוד באותו היום ב-13 ביוני, מחבלי חמאס, חללי אל-אקצא וגדודי המוג'הדין טענו לירי רקטות ומרגמות נגד הלוחמים לאורך הציר עם טענות לפגיעה בשיירה צה"לית שנסעה לאורכו. בפרסום חמאס זה נראה שהם יורים עם מרגמות 122 מילימטר וטוענים לפגיעה בחדר פיקוד ובקרה באחד המוצבים לאורך הציר כך גם חילופי אש, ירי נ"ט והפעלת מטענים בשכונת זייתון. מציאת המנהרה באורך 800 מטרים בג'וחור אדיק, שבעה וחצי חודשים לאחר שאוגדה 36 פרצה את הדרך במקום, מעידה על היקף ההתארגנות של המחבלים וההכנה ללוחמת גרילה אורבנית ארוכה. השיא היה הירי של הג'יהאד מצפון הרצועה אלו ירו מספר מתחים לטענתם לאשדוד, אשקלון, שדרות ושורה של יישובים ברחבי העוטף. באשקלון היה ירוד של טיל ונשמעו אזעקות בעיר זו וגם ביישובי העוטף. עצם הימצאות רקטות ויכולת שיגור כולל יכולת לתקוף בציר אומרת שיש צורך לצאת בעוד מבצעי טיהור ביממה האחרונה חטיבות הזקן ואלכסנדרוני החמידו תקיפות אוויריות בשכונת זייתון ומרכז הרצועה כדי לחסל מחבלים חיל האוויר לצד חיל התותחנים תקפו חלק ממתחמי שיגור הרקטות ביום חמישי והשמידו מחסני אמל"ח בשכונת אל-עלם במערב מרחב רפיח שגובלת בקו החוף לוחמי אוגדה 162 משמידים תשתיות טרור לפי סרטונים לא רשמיים ברשת דחפורים מחשפים את השטח כנראה בחיפוש אחר פירי מנהרות שמובילות לחצי האי סיני השכונה נמצאת בסמיכות למרחב ההומניטרי של אל מואסי ביממה האחרונה בכל מרחב רפיח חוסלו מספר מחבלים נמצאו פירי מנהרות ונתפס אמל"ח לוחמי הנחל במגלן חיסלו מחבלים במהלך פשיטות וחילופי אש גדוד יבנה, אחד מארבעת גדודי חמאס ברפיח פורק ושארית מחבליו ברחו לאל מואסי כבר שמונה חודשים שצה"ל נלחם בצורה של צקחים, או צוותי קרב חטיבתיים כל צקח מורכב מחיל רגלים, שריון, הנדסה, היחידה הרב-ממדית עם מפעילי רחפנים, יחידה 504 ועוד טנקים מחפים על דחפורי הנדסה, צלפים מחפים על טנקים מפני יורי נ"ט, רחפנים מחפים על לוחמים רגלים מפני חוליות טרור וכן הלאה שילוב כוחות שמוכיח את עצמו ברמה הגבוהה ביותר, הכרעת גרילה במרחב אורבני מסובך שהיה מאתגר כל צבא אחר. חמאס מכין את עצמו ליום שאחרי לגרילה ואף מרד. כפי שבחודשים האחרונים יש סדרה של מבצעים מצפון הרצועה לביור הטרור, כך יהיו גם בהמשך עם השבת האוכלוסייה הצפונה, בח'אן יונס, בדיר אל-בלח וברפיח. הצקח ילך וישתכלל. ביהודה ושומרון היו אתמול שלוש התנגשויות אלימות בג'נין, לוחמי דובדבן, סיירת חרוב ומג"ב חיסלו שני מחבלים, לוחם אחד נפצע קל דחפורי ההנדסה פעלו בצידי הצירים וחשפו מטענים שהוטמנו במקום בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול 16 פעמים שלוש מהן היו התקפות כטב"מים, סך הכל שמונה שכוונו נגד בסיסים צבאיים ברמת הגולן והגליל המזרחי מספר מטחי רקטות מעל ל-100 רקטות שוגרו, פגעו בקצרין, קריית שמונה ויישובים אחרים מספר אזרחים נפצעו, שרפות פרצו בעשרות מוקדים שונים ארגון הטרור ירה טילי נ"ט נגד שורה של יישובים לאורך הגבול ואף פרסם סרטון של פגיעה במפעל פלסן סאסה בגליל העליון לייצור רכבים צבאיים פגיעה זו היא הישג מבצעי ותעמולתי עבורו. למרות שחיל האוויר תוקף בחזרת תשתיות טרור בדרום לבנון, גם בשעות אלו מחסל מחבלים ומשמיד משגרים, הפגיעות האלו לא עוצרות או מרתיעות את ארגון הטרור ראשי. חיזבאללה הרחיב את ההתקפות שלו, הוא בכוונה לא גורם בשלב זה לנפגעים, אלא בעיקר נזק ופגיעה במורל הלאומי בישראל. אלו הגיעו לכל רחבי הגליל והגולן, ואם ירצה, יוכל להרחיב אותן גם למרחב חיפה וחבל השרון. בנהריה התכנסו ראשי הרשויות והשלטון המקומי כדי לדרוש מהממשלה תגובת נגד והשבת השקט, כלומר, את ההתקפה. חטיבת השריון במילואים קרייתי וחטיבת החי"ר במילואים 226 או עוצבת הנשר מורכבת מיוצאי הצנחנים סיימו תרגיל בין שבועיים שדימה לחימה בתוואי ההררי של לבנון. לצד זאת, זה אפשרי שכמו חטיבות כרמלי, 679, הזקן ואלכסנדרוני הוצבו תחילה בצפון ועברו אימונים ולאחר מכן הועברו לרצועת עזה, ככה גם יהיה עם אותן שתי חטיבות. צהל בוחר לרכז את הכוח שלו בכל פעם בחזית אחת ולא להיגרר כעת להסתמה בצפון לפני שהוא משלים את המשימה בדרום הרמטכ״ל נשא דברים בפני בוגרי קורס פיקוד ומטה ואמר שכל חלקי החברה הישראלית צריכים להתגייס לשירות צבאי חלק מדבריו היו אין לנו את הזכות לשקול האם להתגייס או לא צבא העם רלוונטי מתמיד בימים אלו ובימים שעוד נכונו לנו בהמשך בתוך כך הרמטכ״ל אישר את התוכניות להקמת חטיבה חרדית בת 3000 לוחמים זאת תורכב משני גדודי סדיר משולבים במילואים וגדוד מילואים. הלוחמים יעברו הכשרה לרובי 05 במשך שלושה חודשים. החטיבה לא תכלול נשים בכלל. כל המפקדים יהיו דתיים ויישאר בה אורח חיים דתי. ב-11 ביוני חמאס פתח לראשונה משרדים בבגדד, בירת עיראק. זה לא מוכן בשלב הנוכחי לוותר על דרישותיו המקסימליות. ראש מיליציה שיט במדינה בשם חרקת חיזבאללה איים כי ישראל תשלם על חיסול בכיר חיזבאללה בדרום לבנון החות'ים טוענים כי לצד המיליציות השיעות הם תקפו את אשדוד וחיפה ב-12 ביוני החות'ים טוענים לפגיעה בשתי ספינות בים האדום ומפרץ עדן פיקוד מרכז האמריקאי יירד שלושה טילים בליסטיים נגד ספינות אותם שיגר ארגון הטרור הזיידי לפי סקר חדש שפורסם על ידי וול סטריט ג'ורנל התמיכה בחמאס ביהודה ושומרון עלתה מ-65% ל-71% כך גם התמיכה בו בקהלים במערב או מדינות ערב ברצועת עזה היא ירדה מ-52% ל-46% עדיין גבוהה כשרוב האוכלוסייה לפי הסקר תומכים בטבח ה-7 באוקטובר תמיכת האוכלוסייה לצד כנופיות חמאס בקרבה שיכפו את שלטון הארגון יהיו אתגר לישראל ביום שאחרי עם המשימה של מעבר לכיבוש צבאי וביעור הטרור. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-252 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.